שבוע טוב לכל צופינו היקרים. אנחנו מתחילים תוכנית חדשה של סיכום שבועי, מיטב הקטעים המעניינים ששודרו השבוע כאן אצלנו בערוץ 20. מתחילים. השבוע בג"ץ שוב התערב ברצון הבוחר ובעבודת המחוקק, והודיע כי חוק ההסדרה אינו חוקתי. שופט העליון סולברג, אשר ידוע כשמרן עם עמדות ימין אישיות, היה היחיד שהתנגד לפסילת החוק. עורך דין שמחה רוטמן התארח השבוע במהדורה המרכזית ושוחח עם אמיר איבגי על ההחלטה המקוממת. עורך הדין שמחה רוטמן ובג"ץ אומר הרצון למצוא פתרון פשוט וכולל לבעיית הבנייה ביישובים הישראלים באזור, אני מצטט מתוך ההחלטה שלו, לא מצדיק פגיעה כה משמעותית בזכות הקניין הפלסטינית. כמובן שהדבר היחיד שבעיניי די ברור מפסק הדין, זה ששופטי בג"ץ רוצים לראות דיניין עולה על יישובים יהודיים. אין פה שום דבר עד אחר. עד כדי כך? עד כדי כך. לא מעניין אותם דבר. הם התעלמו באופן שיטתי מכל הטיעונים שאפשר לראות אותם בחוות דעתו של השופט סולברג כמובן, שמתייחס אליהם. מגינים פה על זכות קניין של אנשים פלסטינים? איפה ההתייחסות שבחוות דעתו של השופט סולברג מופיעה בהרחבה, לכך שאם פלסטיני רוצה למכור קרקע או למכור קרקע להתיישבות יהודית קיימת או חדשה, ימצאו את גופתו, מסתובבת איפשהו. זה הגנה על זכות הקניין? העותרים הם גופים של הרשות הפלסטינית, שבפני בית המשפט נטען והראינו שהרשות הפלסטינית מעורבת בעמדה לדין, אם אפשר לקרוא למה שהולך שם דין, ובעצם כמו שקרא לזה אנשים, כמו שקראו לזה אנשים אחרים, זובור ואחר כך גזנגה, למי שמוכר קרקע ליהודי, הרשות הפלסטינית מעורבת בזה, ואז היא עותרת כמגינת זכות הקניין, זכותו של אדם לעשות בקניינו כרצונו, למכור אותו למי שהוא רוצה, לא, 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 יש חוק ברשות הפלסטינית, אם אתה מוכר קרקע ליהודי דינך מוות, הרשות הפלסטינית עותרת לבית המשפט הישראלי ואומרת, אתה תגן על זכות הקניין הזאת שאוסרת ליהודים למכור קרקע. בית המשפט העליון נתן חותמת הכשר לחוק הפרטייד. נתן חותמת הכשר לחוקים שהם סטייל, סליחה על ההשוואה, חוקי נירנברג, שאומרים שליהודי, מי שקונה קרקע, מוכר קרקע ליהודי, צריך להרוג אותו. בית המשפט אמר, על זה אני מגן, זה זכות הקניין שעליה אני מגן. על זכות הקניין שלכם, מה שהשקעתם בבית שלכם? לא, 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 אתם עבריינים. אתם עבריינים, אבל רשות הפלסטינית שעותרת, אתם בסדר גמור. עורך הדין רוטמן. אני בדרך כלל מדבר קצת יותר רגוע, אבל אני אומר, פסק הדין הזה, שוב, אני גם מעורב בו, ולכן אולי גם זה, אני גם מעורב בו כצד, אבל מעבר למה שאני מעורב בו כצד, כצד לא רק כצד עורך דין, אני גם תושב יישוב ביהודה ושומרון, חוויתי, בתי חברים שלי נהרסו, אני מכיר את זה גם ברמה האישית, אבל אני אומר, יש מחוקק שקבע הסדר שנועד ליישר את הקו, לדאוג שלא יהרסו בתים של 4,000 משפחות, יש 4,000 בתים שלא יהרסו, שלא יצטרכו ללכת לחפש, אנשים מחכים לזוגות, מצוקות אנושיות, הראינו הכל, בית המשפט אמר, לא מעניין אותי, אני רוצה דם, אני רוצה לראות הרס בתים, ולא מעניין הדרך המשפטית, אני אמציא שיש לפלסטינים זכות לשוויון, אני אמציא שחוק היסוד מגן על הזכות שלהם לקניין, אני אמציא שהכנסת לא יכולה לסתור את חוות הדעת של היועץ המשפטי משנות ה-70, הכנסת לא יכולה לסתור. ורק לסיכום הפרק הזה, אתה רואה באפשרות שאולי הדבר הזה יביא בסופו של דבר לפסקת התגברות כמשהו שיוכל לפתור את הבעיה הזאת? אני לא חושב שפסקת התגברות היא, אני חושב שפסקת התגברות היא הכרח. אני חושב שצריך, הפתרון לכאן הוא כפול. צריך פה להכיל ריבונות בשני מקומות. להכיל ריבונות ביהודה ושומרון יפתור הרבה מאוד מהבעיות הללו, ולהכיל ריבונות בגבעת רם, בבית המשפט העליון, כן. שבבית המשפט העליון דבר המחוקק, דבר הריבון ודבר העם יחשבו כל, באופן כלשהו. כמות הפעמים שבהם בית המשפט בפסק הדין הזה אמר, אני מבטל בעצם את דבר המחוקק בגלל חוות דעת של יועץ משפטי, אני מבטל את דבר המחוקק בגלל עקרונות היסוד של המשפט המנהלי שאני החלטתי אותם, לא כתובים בשום חוק, אני מבטל את דבר המחוקק בגלל עקרונות נורמטיביים של המשפט הבינלאומי. איבדנו את הריבונות שלנו בפסק הדין הזה. זה לא עוד פסק דין שמבטל חוק שלצערי התרגלנו לדבר הזה. איבדנו את הריבונות שלנו בתחום דיני ההגירה, כשבית המשפט העליון ביטל 4 פעמים את חוקי ההגירה. איבדנו את הריבונות שלנו בעניין של מדינת ישראל, כבר לא מדינה עצמאית, היא כפופה לעקרונות היסוד של בית המשפט העליון, לא של אזרחי ישראל ולא של הכנסת. עורך הדין שמחה רוטמן, היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה, ומי שייצג את מועצת בנימין בעתירה הזאת, אני מודה לך מאוד.
בעלי עסקים בתל אביב לא נאבקים רק כדי לחזור לשגרה, אלא גם נאבקים בכנסות הגבוהים שמחלקת העירייה. כנסות גבוהים שלטענתם מונפקים בחוסר התחשבות ומאיימים למוטט אותם. השבוע במהדורה המרכזית הנושא עלה והציף את מצוקתם הגדולה. אנחנו בעלי העסקים בתל אביב לא נאבקים רק כדי לחזור לשגרה, אלא גם נאבקים בכנסות הגבוהים שמחלקת להם העירייה. כנסות גבוהים שלטענתם מונפקים בחוסר התחשבות ומאיימים למוטט אותם. אנחנו רוצים להגיד עכשיו ערב טוב לאורי מלמד, הבעלים של רשת ממפיס. שלום. שלום ניטל, מה העניינים? אנחנו בסדר גמור. אני רוצה באמת לשאול אותך, כי לאורך כל הדרך שמענו את ראש העיר רון חולדאי מבקש להקל על בעלי העסקים, הברים, המסעדות בעיר, לבוא לקראתם, והנה אנחנו שומעים שפקחי העירייה ממש עורבים לכם מעבר לפינה. כן, כן, זה, האמת שזה גם הפתיע אותנו, כי בהתחלה הייתה התחשבות עם הארנונה וזה, ואיך שחזרנו לעבוד, והעבודה חוזרת לאט, היא לא חוזרת מהר. הדבר הראשון שחזר עוד לפני הלקוחות זה הפקחים של העירייה, ובפשיטה על כל הרחובות פה, רחובות ליד, בסנטר, כל האזור שלנו, וחד משמעית פשוט בשביל להוציא את הכסף, להביא את הדוחות. אז איזה דוחות למשל אתה קיבלת? אני קיבלתי דוח על זה שלא מנעתי מבן אדם בלי מסכה להיכנס לעסק. עכשיו, אני לא רשויות האכיפה, אני לא רשויות האכיפה, ואני לא מחזיק שומר ולא אמור להחזיק שומר בכניסה למקום. אני יכול לבקש מבן אדם שכבר נכנס לצאת, אבל אני לא יכול למנוע מבן אדם להיכנס. זאת אומרת, זה סעיף כל כך שרירותי ולא ישים. כן. אז יש מי ש... יש מי... כזה, ואז... כן. אז יש מי שאומרו לך מהצד השני, אורי, ההנחיות הן הנחיות, צריך לעמוד בתנאי התו הסגול, ובריאות הציבור היא מעל הכל. כן, אני מבין שיש היגיון ביציאה מהקורונה לאט לאט ותו סגול וזה, אבל שוב, זה סעיף שאי אפשר לעמוד בו. מה שהוא אומר בפועל, אם אני רוצה להימנע מכנס יומי, וזה אלפי שקלים, אני צריך להעסיק עוד שני, יש לי שני פתחים פה למקום, אני צריך להחזיק שני אנשים. בתנאים האלה שהעסק לאט לאט, כן, מנסה לצאת מהקושי הנוראי שהוא היה בו, פשוט להעסיק עוד שני אנשים במקום הפקחים שיעשו את העבודה שלהם. אם בן אדם נכנס אליי בלי מסכה, שיבוא פקח, שיגש אליו, ייתן לו קנס, ותודה רבה. כשהפקח כבר הגיע אליי, הוא בכלל לא ניגש לבן אדם, לא נתן לו קנס אפילו. כן. הכל אליי. זאת אומרת, מה... כן, כשאתם בתקופה איך ש... כשאתם באמת בתקופה שכמו שאמרת, אתם מנסים להרים את הראש מעל המים, אתם מתכננים להגיש איזושהי קבילה אולי למחלקת הדוחות בעירייה, לנסות לערער על אותן, על אותם הדוחות? אנחנו מתכוונים, כן, כן, כן. אנחנו מתכוונים לערער, השכנים שלנו, מנסים להתארגן ביחד, אני מקווה שזה יעזור, שאתה יודע, חולדאי והאנשים שלא יתעשתו בעניין הזה. כן, נקווה באמת שתהיה הבנה גם כלפי בעלי העסקים. אורי מלמד, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה רבה ליטל, ערב טוב. השבוע ערכנו יום שידורים מיוחד עבור ולמען הגיל השלישי בישראל. שרה בק שוחחה עם שר הרווחה איציק שמולי, ששם לעצמו מטרה עליונה לטפל ולסייע לדור המייסדים. שר הרווחה נכנס איציק שמולי, שלום. שלום שרה, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אתה עוד לא הרבה זמן בתפקיד, אז אני מניחה שאנחנו נצטרך להבין מהם הדברים שאתה מתכוון לעשות קדימה. אנחנו החלטנו להידרש לנושא, כי זאת, אנחנו אולי בתחושה שזו קבוצה באוכלוסייה שאין לה מספיק ייצוג, בעיקר הקשישים הבודדים. שמענו על נתונים קשים, על קשישים בודדים שנמצאו, לא עלינו, מתים בדירתם בזמן הקורונה. ראשית אני רוצה לשאול, מה לדעתך צריך לעשות כדי שלא יהיה מצב כזה של קשישים כל כך מנותקים בעצם מחברה שחלילה מוצאים אותם ללא רוח חיים אחרי כמה ימים? קודם כל, ישר כוח לכם שלקחתם על עצמכם את כל יום השידורים המיוחד הזה והקדשתם את זה לנושא החשוב הזה של בני ובנות הגיל השלישי. מדינת ישראל עומדת בפני מהפכה ענקית. עד שנת 2040 מספר האזרחים הוותיקים כמעט ויכפיל את עצמו, וישראל לא ערוכה
למהפכה הזו, לא בתחום הרווחה, לא בתחום הסיעוד, לא בתחום השירותים הקהילתיים. זה נכון בשגרה, וזה בוודאי נכון בתקופת הקורונה, כשראינו איך הקבוצה הזאת נמצאת ממש בלב, במוקד של ההתקפה של הווירוס, גם מבחינה בריאותית, אבל גם מבחינה חברתית-כלכלית. המענים שאנחנו מקדמים כאן במשרד הרווחה, זה המשרד הגדול ביותר בעצם שמתכלל את הטיפול באזרחים הוותיקים. זה נחלק בגדול לשניים, מענה כלכלי. בסוף תשלומי העברה הם נמוכים מדי במדינת ישראל, קצבת הזקנה היא לא מספיק גבוהה, יש הרבה אזרחים ותיקים שאין להם מספיק פנסיה, אלו אתגרים שנכונים לנו בתקציב הקרוב. והדבר השני, את נגעת בו, זה כמובן האתגר החברתי, יש יותר מדי אזרחים ותיקים שחשים בדידות, 40% מהאנשים הוותיקים מעל גיל 70-75 חשים בדידות, וזה כמובן עולה בתקופת הקורונה. לכן המשרד מפעיל שורה ארוכה של מערכים, מועדונים חברתיים, מרכזי יום, קהילות תומכות. כמובן שאנחנו נצטרך להרחיב עוד יותר את המענים האלו. בסוף שר צריך להיות מענה גם מצד הממשלה, אבל גם מצד הקהילה. גם הקהילה צריכה לקחת תחתית. אז עוד לפני הקהילה, גם בתוך הממשלה, בעצם הטיפול בקשישים הוא מחולק גם תחת משרד הרווחה שאתה אמון עליו, וגם תחת משרד הבריאות. האם יכול להיות שצריך להקים איזשהו גוף שיתכלל את הפעולות האלה, כדי שבסופו של דבר יהיה אפשר לטפל טיפול רציף בקשיש בקהילה? אולי 10% מהקשישים יכולים לאפשר לעצמם להיות בבית אבות, ואז הם מקבלים גם טיפול חברתי שהזכרת, גם טיפול בריאותי, גם טיפול כלכלי, אבל אנשים שמזדקנים בבית צריכים איזושהי מעטפת שכרגע אולי לא מספיק קיימת. נכון, ובעצם היעד שלנו זה להשאיר את האנשים המבוגרים, את האוכלוסייה המבוגרת, כמה שניתן וכמה שיותר בתוך חיק המשפחה וחיק הקהילה. בדרך כלל המעבר למוסדות סגורים זה לא בגלל ירידה תפקודית, זה בגלל קריסה כלכלית, למשל כאשר מישהו נקלע למצב סיעודי ולא יכול לשלם מכספו תוספת לעובד סיעוד כך שיהיה איתו יותר שעות, או כתוצאה מזה שהמשפחה פשוט לא מסוגלת יותר לתמוך באותו בן משפחה. ולכן אנחנו צריכים להרחיב את המעגלים של התמיכה שאנחנו מספקים היום בתוך הקהילה. אני חושב שיש גם יתרון לזה שמשרד הבריאות נותן את המענים שלו שהם בצד הבריאותי, משרד הרווחה נותן יותר מענים בצד החברתי ובצד הנפשי אם צריך, וגם כמובן בצד של הסיעוד. ראש הממשלה לפני כ-10 ימים הטיל עליי את המשימה להכין את כתיבת התוכנית יחד עם המשרדים האחרים, תוכנית שתבוא ותאמר איך ממשלת ישראל צריכה להיערך למהפכה הדמוגרפית הזאת, וכפי שאמרנו קודם, היא כרגע לא ערוכה בכלל, לא מבחינת רמות התמיכה ברווחה ובסיעוד, וגם לא מבחינת הפיתוח של השירותים הקהילתיים. ויש לך כבר, אתה בסך הכל 10 ימים בתפקיד, יש לך כבר מחשבות על מהם הדברים הראשונים שאתה רוצה לעשות? כן, בוודאי. אני אמנם פה רק אולי 10 ימים, שבועיים, אבל אתם יודעים שהנושא של האוכלוסייה המבוגרת זה הנושא דגל שלי בשנים האחרונות בכנסת. הובלתי כל כך הרבה מאבקים שקשורים לאוכלוסייה המבוגרת. בסופו של דבר אנחנו מתמקד בשני מהלכים. מהלך אחד, לנסות ולהעלות את תשלומי העברה כדי להגדיל את רשת הביטחון לאוכלוסייה המבוגרת. והדבר השני, בעצם המודלים הקיימים, שרה, הם מודלים טובים, בעיקר הקהילות התומכות וגם מרכזי היום. אנחנו נשאף להרחיב אותם גם מבחינת המספר שלהם, אבל גם מבחינת שעות הפעילות שלהם. אין שום סיבה שבן אדם סיעודי קודם כל ישלם בשעות הסיעוד שלו כאשר הוא מגיע למרכז היום, וגם אין שום סיבה שמרכז היום שעושה עבודה כל כך נהדרת ייסגר בשעה 3 או 4. אפשר להמשיך את הפעילות גם לשעות הערב, כי הבדידות לא נעלמת, היא לא פגה אחר הצהריים. זה מאוד חשוב. מה בעניין של ביקורי בית? כמו שאנחנו רואים, אני גרה בקיבוץ, אנחנו יודעים שהקשישים מרגישים שידאגו להם גם לראות מה קורה איתם אחרי שעות העבודה וכולי. יש כזה, יש מחשבה על מודלים כאלה? כן, יש עבודת מטה מאוד רצינית ומקיפה שאנחנו עושים בימים האלה במשרד יחד עם הרשויות המקומיות. בסופו של דבר כמובן שאנחנו נצטרך להגיע למצב
שבו אנחנו יודעים להגיד בכלל איפה אותם קשישים עריריים גרים, ובעצם מה הם צריכים. היום תבינו כמה המצב הוא רעוע מבחינה זו שלא תמיד ברשויות המקומיות יש את מאגר הנתונים שלפיו את יודעת להגיד איפה גרים הקשישים העריריים. אז בשלב ראשון בוודאי צריך ליצור את מסד הנתונים הזה. בשלב השני, אולי ביחד עם תנועות הנוער, עם סטודנטים, עם ארגונים אחרים, נוכל כמובן לעשות אאוטריצ'ינג לאותה אוכלוסייה ולהגיע עד לפתח הבית. בוא נדבר על המשבר הנוכחי, הקורונה. בשבת האחרונה התגלה בית אבות שבו יש 9 מידרי בית אבות באור יהודה שנתגלו כחולים בקורונה. אנחנו יודעים שזאת האוכלוסייה הרגישה ביותר מול הנגיף הזה. מה אתה יכול להגיד בעניין הזה? כשיש התלבטות מצד אחד, הבדידות, כמו שאמרת, חלילה הורגת. זה מאוד מאוד קשה לקשישים. הבדידות הזאת בדיוק בשעה שהם צריכים, ומצד שני גם הביקורים מסוכנים. זה נכון. המצב כרגע באור יהודה הוא בשליטה מלאה. אנחנו כן יודעים לזהות מי הם אותם שוהים במקום, כולל עובדים, שבעצם נדבקו בנגיף. מחר תערכנה בדיקות נוספות כדי לראות האם בעצם יש ממצאים חדשים שלא עלינו עליהם בבדיקות ביום חמישי. ככלל אני אומר, זה נכון ללכת לפתיחה של מרכזי היום, המועדונים, בתי האבות, כיוון שהסגר יש לו מחיר חברתי בלתי נסבל וגם נפשי. ואני לא חושב שהאוכלוסייה המבוגרת... זה גם משפיע על הבריאות. גם בריאותי. ולכן אנחנו צריכים למצוא את האיזון הנכון יחד עם מגן אבות ואימהות, פרופסור מימון. אנחנו עושים עבודה משותפת, במסגרתה הוצאנו את ההוראות הבאות. אנחנו נרחיב את מערך הבדיקות גם למועדונים וגם למרכזי היום. משרד הרווחה עובר מול בתי אבות באופן שיטתי כדי לוודא שגם המלאי של הציוד הוא מספיק, הוא קיים שם, וגם יש הקפדה יתרה על הנהלים, יש גם אכיפה, הוצאנו הוראה להסיט חלק ממערכי הפיקוח של המשרד לכיוון המרכזים הללו, וכמובן אנחנו קמהים לשיתוף פעולה גם עם הציבור, עם המשפחות, עם המנהלים, כיוון שלא כל החוכמה מצויה במשרד הרווחה. אנחנו מתכוונים לעשות תהליכים של שיתוף ציבור. אתם הולכים לעשות איזשהו שינוי ממה שהתנהל עד עכשיו, במה שראינו בתקופה האחרונה, שזה בעיקר משרד הבריאות החליט מה עושים ואיך, האם אתה מתכוון להוביל שינוי בעניין הזה? משרד הבריאות קובע במוסדות של משרד הבריאות, שזה בכלל, בפרט המחלקות הסיעודיות, חוץ מזה בתי האבות וגם המקומות שבהם מרוכזים תשושי הנפש, אלו מוסדות באחריות משרד הרווחה. להבדיל, אפשר להזכיר גם את המוסדות שבהם שוהים אנשים עם צרכים מיוחדים. במוסדות האלו, מי שקובע את המדיניות זה משרד הרווחה, כמובן בשיתוף ובעצה אחת עם משרד הבריאות, ובעיקר עם מגן אבות ואימהות. וכפי שאמרתי, אנחנו הגענו למסקנה שנכון לפתוח את המקומות, כדי שלא להגביר תחלואה שנוגעת למצב החברתי, הנפשי והבריאותי, כן, שנובע מהסגר. יחד עם זאת, כמובן, תוך הקפדה יתרה מאוד על הנהלים. השבוע בכנסת ציינו לראשונה 79 שנים לפרעות הפרהוד, בהן נרצחו אלפי יהודי עיראק. זיו מאור התארח בתוכניתה של יערה זרד, זמן כנסת, ודיבר בחריפות ותקיפות על המאורעות האלימים. אופיר כץ העביר הצעת חוק במליאת הכנסת ממש בשבוע שעבר, כדי שיהיה יום זיכרון מיוחד לפרהוד. כן, לפרעות הפרהוד. יריב לוין, יושב ראש הכנסת, הסכים היום לקיים דיון, למרות שהחוק עוד לא עבר, אבל הצעה לסדר ונקיים דיון. יעלו וינמו גם מן, אנחנו רואים את חבר הכנסת כסיף, מרשימה משותפת, שגם עסק בנושא אגב. יעלו גם חברת הכנסת שקד, חבר הכנסת מיקי לוי ועוד נוספים. אני רוצה להגיד לכם ברמה אישית שאני עוסקת בנושא הזה בערך 7 שנים. וזה מרגש, מרגש, מרגש לראות עכשיו את התמונות האלה במליאת הכנסת בפעם הראשונה.
זה לא סגירת מעגל, כי אנחנו רק בהתחלה, אבל זה צעד משמעות. נכון. זה אירוע שהוא חלק אינטגרלי מהאירוע הגדול שנקרא שואה. זה לא ספיח, זה לא משהו שמוסיפים, זה לא איזשהו לחץ לבלרי, לוביסטי של קבוצה שאולי מגיע ואולי... זה חלק אינטגרלי ממסכת תיאורים הזאת. זו הייתה פעולה של הצורר הנאצי, של ידו הארוכה, במקרה הזה באמצעות לאומנים הערבים, ואי אפשר להתעלם מהדבר הזה. עכשיו, מה שמדהים אותי, אנחנו רק בעשור האחרון מתעוררים לאירועים שהתחוללו ביוון, לאירועים שהתחוללו בצפון אפריקה, ועכשיו לסיפור של הפרהוד, ולמה צריך את הדור השלישי כדי שיבוא וינער את התודעה? ולמה צריך רק את הדור השלישי? למה הדור השלישי צריך לנהל על זה מאבק? אז הדור למה הראשון, זה לא מובן מאליו? אז אני אומר, זה דברים שבשבילם אנחנו פה. הדור הראשון של, של יוצאי ערב, שאני לא יכול לדבר בשמם בהיותי אשכנזים בשני הצדדים, לא הבין שזה שייך גם לו. הדור השני היה מנומס מדי, והדור השלישי צריך לנהל את המאבק. כן, אני מסכימה איתך בעניין הזה. הוא לא צריך לנהל מאבק, אבל בכלל זה אמור להיות דבר בייסי. נכון, אני מסכימה איתך בעניין הזה. כמו שאמרת, הדור הראשון והשני, הם לא... אתה יודע מה, אפילו לא הייתה מספיק חוצפה לבוא ולהגיד... מגיע לנו גם. אנחנו רוצים את השינוי הזה. עקב התפשטות נגיף הקורונה בארצות הברית, מוסדות חינוך רבים לא יכולים לקיים השנה את טקסי הסיום הכל כך חשובים בתרבות האמריקנית. בית ספר תיכון יהודי אחד בניו ג'רזי הפעיל טקס יצירתי, ובו הם הביאו את הטקסים הביתה לבוגרים, יחד עם מוזיקה, נאומים, ואפילו החליפות המהודרות היו שם. בואו נראה. עקב התפשטות מקרי התחלואה בנגיף הקורונה בארצות הברית, מוסדות רבים לא יכולים לקיים השנה את טקסי הסיום הכל כך חשובים בתרבות האמריקנית. בית ספר תיכון יהודי אחד בניו ג'רזי הפעיל טקס סיום יצירתי, ובו הם הביאו את הטקסים למעשה הביתה לבוגרים, יחד עם מוזיקה, נאומים, ואפילו החליפות המהודרות היו שם. בואו נראה. You're awesome. We're here because the graduating class of 2020 is... מדהים, הרב חיים הגלר, ראש ישיבת נועם מניו ג'רזי. Hello and good evening. שלום, נעים מאוד. נעים מאוד, אז... כן, יופי. אז העדפת לקיים את הרעיון באנגלית. I want to ask you, you've decided not to give up on this year's graduation ceremony. Can you tell us a little bit about it? Yeah, definitely. We wanted to make sure that our graduates had a special ending to their Yisodi experience, and that it shouldn't be just on Zoom pressing a button and meeting, but should be something that made them feel special and wonderful. So we got together a group of parents to figure out how to make that happen, and one of our parents, his name is Hanan Vogel, came up with this idea to have a float go to every single graduate's home, so that each of them should have a personal graduation right in front of their own home. כן, אומר לנו הרב חיים, רצינו שיהיה להם למעשה סיום מיוחד, ושכל אחד מהם ירגיש מיוחד ונהדר, ואחד ההורים למעשה העלה את הרעיון לעשות להם מסיבת סיום פרטית בפתח הבית, וכך היה. So what was the response of the parents, of the teachers, of the students? שמחה, ממש שמחה לכל אחד. It was just, it brought tremendous happiness to everybody. Not just to the parents and to the students, but to everybody who was there on the street, the limita, and everybody that's seen our video, it's just for tremendous simcha. כן, שאלתי את הרב חיים, איך הגיבו למעשה ההורים, התלמידים, המורים, והוא אמר, שמחה, שמחה רבה, כך ראינו. I want to ask you, how did the coronavirus affect the Jewish community and your Jewish life there in New Jersey? I think probably very similar as to in Israel. Obviously, we were not in school. It had that impact. And our Bate Knessiot were closed down. So the whole idea of us seeing a normal tzibur with tefillah together and limud Torah together was interrupted.
But I think, you know, we did a wonderful job in continuing to stay together as a board through Zoom and other technology to keep us united as a board. כן, שאלתי את הרב חיים איך השפיע נגיף, התפרצות נגיף הקורונה על חיי הקהילה היהודיים שם בניו ג'רזי, והוא אמר שהשפיע עליהם כמו שהשפיע עלינו כאן בארץ, לא התקיימו תפילות בבתי הכנסת, גם התפילות שנעשו, הלימוד נעשה בצורה קצת שונה, אבל הם בכל זאת הצליחו לשמור על חיי קהילה פעילים. רבי חיים הגלר, Head of School of Yeshivat Noam, thank you so much. You have our thoughts and prayers from Israel. Stay safe. Thank you. תודה. תודה לכם. חברת הכנסת שרן השכל מהליכוד הגיעה לתוכניתה של שרה בק לספר על הצלחתה לאחר מאמץ של שנים להביא את חוק אי ההפללה להצבעה בוועדת השרים ביום ראשון הקרוב. השבוע התראיינה בתוכניתה, בואו נצפה בדברים. חברת הכנסת שרן השכל, שוב שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. ובואי נתחיל בעניין הריבונות, למרות שאני רואה שאת כולך באורות, אז את יודעת מה, אני זורמת דווקא עם הרגשות שלך. מה קרה? קודם כל מאוד מרגש. הוצאנו עכשיו הודעה משותפת של הליכוד וכחול לבן, ראש הממשלה ביחד עם בני גנץ, בנוגע לאי הפללה של צרכני קנאביס. אני וחברי רם שפע מכחול לבן ביחד נקדם את החקיקה הזו, וסוף כל סוף נביא את הבשורה שכל כך הרבה שנים אזרחים נורמטיביים המתינו לה, וזהו אי הפללה של צרכני קנאביס. זה בדרך מבחינתך ללגליזציה מלאה, רק נסביר את ההבדל. אי הפללה זה אומר, זה עדיין לא חוקי להשתמש בקנאביס, רק המשטרה לא אוכפת את זה. לגליזציה זה אומר, זה חוקי לחלוטין. אז אני אסביר. הצעת החוק של אי הפללה שאותה הגשתי לוועדת שרים ביום ראשון, מדברת שאך ורק שימוש עצמי בעצם לא ייחשב כעבירה פלילית. סחר בסמים הוא עדיין עבירה פלילית, כמובן שיש צורך בטיפול בבני נוער וכולי, וזה בעצם אי הפללה, וכן, זה אומנם צעד בדרך להסדרה מלאה. מה זה הסדרה מלאה? הסדרה מלאה... רגולציה. זה רגולציה, זה כבר להכניס את זה לתוך חנויות ולמסות, ורגולציה שאיך אמורים למכור וכולי. זה צריכה להיות לגליזציה מלאה. תראי, אני חושבת לסמים קלים וקשים? לא, אני חושבת שהצעד הנכון הוא צעד של הסדרת שוק הקנאביס. אני חושבת שמדינת ישראל עדיין לא נמצאת שם, ואני מבינה את זה גם מתוך המערכת הפוליטית. אני 5 שנים נאבקת על הנושא הספציפי הזה, ואני מבינה שגם בפוליטיקה הישראלית עדיין לא מוכנים להסדרת שוק הקנאביס. אבל אני שואלת מה עמדתך. אבל אי הפללה, כן. אני מאמינה שהסדרה היא מה שנכון לעשות במדינת ישראל. כלומר, לגליזציה מלאה לסמים קלים וקשים? לא, זה לגליזציה לקנאביס. זאת אומרת שזה נמצא תחת פיקוח, תחת בקרה, יש גם תוכניות לבני נוער, הכל מוסדר בעצם בחוק, כל המכלול הזה. אי הפללה זה עדיין משהו שתלוי באוויר, משום שסחר בסמים או סחר בקנאביס, סמים נשארים בכל מקרה ברמה הלא חוקית, אנחנו מדברים פה אך ורק על קנאביס. כן, אז זה ברור, פשוט אני מנסה להבין לאן מבחינתך, מה תפיסת העולם שלך. יש מדינות בארצות הברית, במקומות אחרים, שסמים הם לחלוטין מותרים, כולל סמים קשים, כולל פטריות הזיה. זה לא נכון. יש מקומות. בארצות הברית, יש מקומות, אבל יש מדינות בארצות הברית שגם, למשל, פטריות הזיה, שיש בהם חומרים מאוד מאוד מסוכנים, וגם סמים קשים, זה כן לגלי. אני שואלת, האם את חושבת שצריך לצעוד לשם? בארצות הברית זה לא קיים. חלק מהחומרים בהולנד מאושרים ובפורטוגל מאושרים. אלו שתי המדינות היחידות שהלכו על מודל אחר לחלוטין. מה שקורה בארצות הברית ובקנדה הוא משהו שקשור לקנאביס בלבד. טוב, לא נתווכח על זה. אני יודעת על דברים אחרים, אבל בסדר. בסדר, אנחנו יכולות לא להסכים. בסוף אפשר, כמובן שהרואין, קוקאין, כל הסמים הממכרים מאוד, הם לא מאושרים במדינות האלו. הם כן מאושרים בהולנד ובפורטוגל, כמו שאמרתי. לא שהם חוקיים לחלוטין, אבל לא נאכף לגביהם הדין הפלילי. זה מודל אחר לחלוטין ממה שאנחנו מדברים עליו. אנחנו מדברים אך ורק על קנאביס, אנחנו מדברים על הסדרה, זאת אומרת, מבחינת מיסוי, מבחינת אכיפה, מבחינת משטרה, מבחינת החקיקה המוניציפלית, okay. למי מותר לפתוח חנות של מה, כמה ואיפה, למי מותר, למי אסור, וברגע שזה מוסדר בחוק, השוק השחור למעשה נעלם לשוליים. כרגע, בתוך המערכת שיש היום,
המרוויח העיקרי מהרפורם, ממה שמתנהל היום, זה למעשה עבריינים, משפחות פשע. נכון, אבל עבריינים ומשפחות פשע תמיד יהיו. השאלה באיזה מגרש הם ישחקו, וברור שהם ישחקו באיזשהם מהמגרשים, השאלה אם זה יהיה סמים כבדים והרואין או קנאביס. היום אחד המגרשים הגדולים ביותר הוא כנראה הקנאביס. סמים אחרים עדיין נשארו בלתי חוקיים, וכמובן אנחנו לא מצפים שלחלוטין נעלים את הכל, אבל אנחנו כן יכולים להעלות מודעות לגבי הנושא הזה. כאשר נכנסים כמות של מאות מיליוני שקלים ממיסים מהנושא של הקנאביס, יש לך אפשרות גם להשקיע פתאום בכל מיני תוכניות חינוך בבתי ספר. אז אני אגיד לך, את בדיוק נוגעת... תוכניות מניעה בבתי ספר. כן, אז את נוגעת בדבר שקצת מפריע לי, ואני אסביר לך מהו. את יכולה להגיד, אני לא רוצה עכשיו שאנשים יסתובבו עם תיקים פליליים בגלל שהם השתמשו בקנאביס. מצד שני, אני בשום אופן לא רוצה לעודד שימוש בקנאביס. אני אקח משהו הרבה הרבה יותר קל, בסדר? סיגריות. סיגריות, אף אחד לא חושב אי פעם ולא חשב שזה יהיה פלילי, אבל הממשלה והמדינה עושה ככל שביכולתה דרך חוקים כדי לצמצם את השימוש בסיגריות. ופה מה שקורה, מרוב הרצון להגיע ללגליזציה, יש כמעט גלוריפיקציה של שימוש בקנאביס, כאילו זה הדבר הכי נפלא שיש בעולם. אז אם אנחנו מדברים על איזושהי הילה, היא נמצאת תוך כדי מדיניות נוכחית שלא עובדת, שנכשלה, של הפללה של הצרכנים. כשאת מדברת על סיגריות, המדינה משתמשת בשני כלים עיקריים. הראשון זה כמובן מודעות וכולי, אבל שני הכלים העיקריים שמשתמשים בהם זה אחד, מיסים, והשני זה כלי בעצם של הגבלת שימוש, למשל במקומות ציבוריים. אותו הדבר אפשר להכיל על קנאביס. אותו דבר על אלכוהול. אלכוהול זה סם מסוכן, זה סם ממכר, אתה יכול להתאשפז בבית חולים וכולי, אבל יש הגבלות, יש נהלים, יש תוכניות חינוך. ברגע שאדם נמצא במצוקה, את לא מכניסה אותו לכלא כדי שירכב שם בגלל שהוא מכור לאלכוהול. את מכניסה אותו לתוכניות גמילה, את מכניסה אותו למצב שבו הוא יוכל לתפקד בעתיד כאזרח מן השורה. זו צריכה להיות הגישה שלנו כלפי אנשים שלמעשה הם עלולים להשתמש בכל מיני חומרים כאלו ואחרים. אני כבר יודעת מה הולך לקרות כשאנחנו נעלה את השיחה הזאת שלנו לפייסבוק. הולכים לתקוף אותי בצורה מאוד מאוד בוטה, כפי שכבר קרה בעבר. יש קבוצה שהיא כמעט אלימה ברצון שלה להביא ללגליזציה, וכל דעה שנשמעת שהיא לא לגמרי מיישרת קו, היא כאילו לא לגיטימית. מה את רוצה להגיד לאותם אנשים? אני אומר ככה, קודם כל, גם אלימות, בטח שלא פיזית, אבל גם מילולית בנושא הזה, זו לא הדרך. אני מאמינה בצורה של דיון, של שיח, אנחנו יכולות לא להסכים, אנחנו יכולות להתווכח. ככל שאנחנו מפתחות את הדיון הזה, שנינו נעשיר ונעמיק את הידע שלנו, וזה הדבר הכי חשוב. אני רק אומר לגבי האנשים האלה, יש פה מאות אלפי אזרחים במדינת ישראל שנפתחו להם תיקים פליליים אך ורק בגלל שימוש בקנאביס. משטרה שהשתמשה באמת בשיטור יתר, בסמכויות יתר, שממש הרסה להם את החיים, כי ברגע שנפתח לך תיק פלילי, גם אם נתפסת בגיל 16 עם החבר'ה, אולי היה איזה לחץ חברתי, עם תיק פלילי אתה לא מתגייס לצבא. עם תיק פלילי אתה לא יכול להיות לא עורך דין ולא רופא, אתה אפילו לא יכול לאמץ ילד. ואנשים שכל כך נפגעו מהדבר הזה, זה ממש בנשמתם, והם נכנסו לקמפיין אדיר של שנים כדי לבוא ולהסביר את הנושא הזה של הקנאביס. אז מצד אחד אני מבינה את הכאב שלהם, מצד שני אני לא מסכימה עם דרך אגרסיבית לניהול דיון, אני חושבת שהדרך הנכונה היא באמת שיח פתוח. אוקיי, כבר אומרים לי באוזניה לעבור עליו, אבל אני בכל זאת מבקשת עוד דבר אחד. ביקרת פעם ברטורנו, למשל, כפר לנגמלים? ברטורנו לא. Okay. יצא לי להיות, לשבת בכנסת הקודמת, בוועדה למלחמה בסמים ובאלכוהול. אני מכירה, יש המון בעיות. אין מספיק מקומות עם שיקום. נכון, ומה, למה רציתי להגיד לך? כי במפגש שאני ערכתי שם פעם, בעצם אמר לי הרב אקשטיין, שככה מחזיק את המקום, שיש לו 80% של מכורים כבדים לסמים קלים. ואני כאילו מתלבטת, מה זה עושה לך? אני אומר לך ככה, השאלה היא מה זה סמים קלים? סמים קלים זה גם אלכוהול. לא, הוא דיבר איתי על... האם זה קנאביס בלבד? משום שכל המחקרים, אם תקחים מהשבע שנים האחרונות, יראו שהסיכויי התמכרות לקנאביס הם מינורים. הם מאוד מאוד מינורים. זאת אומרת, יש אולי התמכרות רגשית, אבל לא התמכרות פיזית, כמו שיש לך חומרים אחרים. אני לא יודעת. אני רואה, יש לי פה נתונים של משרד הרווחה, השוואה רב שנתית בקשר להתמכרויות. יש עלייה בהתמכרות לקנאביס לעומת אלכוהול, כלומר,
בסוף המספרים מדברים, אבל את יודעת מה, אנחנו נשאיר את אני, זה אני באמת. אני רק אז אוסיף במשפט אחד, בסדר. שגם הרשות למלחמה בסמים ואלכוהול בוועדה שהייתה בשנתיים האחרונות, בוועדה של גלעד ארדן, שינתה את הגישה והבינה שהדרך היום של הפללה זה לא הדרך. אם אנחנו רוצים לעזור לאלו שהם מכורים וזקוקים לעזרה, אנחנו חייבים לשנות את הגישה ולהפוך לטיפול הוליסטי, ולא להכניס אותם לכלב ולהרוס להם את כל החיים. הם יכולים לחזור להיות אזרחים נורמטיביים, אם רק ניתן להם את הכלים לעשות את זה. זה בטח לא יעבור, אבל לומר, ההתמכרות היא מינורית. זה מסוכן, זה יותר מסוכן מסיגריות, זה מסוכן לפחות כמו אלכוהול. כמובן שאני לא מעודדת שימוש, לא בקנאביס ולא באלכוהול ולא בסיגריות וגם לא בשום חומרים אחרים. אבל אני מבינה שהגיע הזמן גם עם המנטליות היום לעשות סוויץ' בחינוך. הדרך הנוכחית נכשלה לחלוטין, היא לא הוכיחה את עצמה באף מקום בעולם, ובכל המדינות שהתחילו לעבור שינוי, אנחנו מתחילים לראות מגמות שיפור בדיוק בדברים האלו. השבוע ראינה שרה בק את ברוך, אביו של החייל, עמית בן יגאל, השם ינקום דמו, זמן קצר לאחר שנלכד רוצח בנו. דבריו המרגשים נגעו ברבים מאיתנו. הנה הדברים. שלום ברוך. שלום, שלום. נכנסת לכולנו ללב, ועמית נכנס לכולנו ללב, ואני רוצה דבר ראשון לשאול אותך מאיפה הכוחות האדירים האלה, להיות בקשר עם הציבור, לתווך את הכאב הכל כך קשה שלך ואת העוצמות שלכם הלאה. אני חושב שהחיבוק החם שאנחנו מקבלים מעם ישראל, על כל גווניו, על כל רבדיו, מדן ועד אילת, חוצה עדות, מפלגות, והחיבוק הזה כל יום, בכל הרשתות החברתיות האפשריות, כולל וואטסאפים, כולל פייסבוק וכדומה, הדבר הזה לא מובן מאליו, כל מיני מחוות של חיילי צה"ל, שבאים לכאן מכל החילות, את צריכה לראות מה הולך פה, שרה, זה פשוט מחמם את הלב, הם באים אלינו, שרים איתנו ביחד, עושים קבלות שבת, כל מיני מחוות כל כך מיוחדות, שאני כל פעם נפעם מחדש מהנוער המדהים הזה, אני איש חינוך 28 שנים, וזה כל כך מחמם לי את הלב, על ישראל הזאת אנחנו מדברים, לישראל הזאת אני מחנך כל השנים, וישראל הזאת מחזירה לי אהבה, שבחלום הכי רטוב שלי לא הייתי מקבל כזאת אהבה. חבל שאלה הנסיבות הפרטיות שלי. הכאב הפרטי שלי הפך להיות כאב לאומי של כל עם ישראל, ולצערי הרב, נותרתי, כמו שאת יודעת, בלי ילד, אין לי יותר ילדים, ומה שנותר לי זאת הדזקית הזאת. זהו, זה עמית עכשיו, זה הזיכרון שהולך איתי לכל מקום, 24/7, וכשאתמול הודיעו לי כאן, השבק, הצבא והמשטרה שהודיעו לנו שבעצם נלכד אותו מחבל, אז זה הלילה הראשון אגב, אחרי 30 יום שאני ישנתי על המיטה. וואו. ישנתי 3 שעות רצופות, שהפלאפון בפעם הראשונה היה בסלון ולא ליד האוזן שלי. זה 3 שעות, זה נשמע קצת, זה נשמע מעט, אבל עבורי זה היה כמו נצח, משום שכל החודש האחרון, המקסימום שהייתי ישן רצוף, זה היה אולי 40 דקות, אולי, לא יודע, משהו בסגנון של זה, אבל הייתי קם המון המון פעמים באמצע הלילה, כדי לבדוק את השעון, כדי לבדוק את הפלאפון, האם אולי בכל זאת התקשר אליי, המגד, המח"ט, או המ"פ, המ"מ, זה מה שהעסיק אותי כל החודש האחרון. למה? תסביר לי מה החשיבות מבחינתך. זה כדי שאני אוכל להמשיך, את יודעת, אתן לך דוגמה. לצערי הרב, כפי שאת יודעת, וכל עם ישראל יודע, כשהקבר חולל באמצע השבעה, אז כדי להמשיך את המסע שלי, אני ביקשתי מאותו רב של חבר קדישא של הצבא, שיפתח את הקבר, שיפתח לי את הארון. למרות שהוא אמר לי, ברוך, אני עטפתי אותו, ואני אומר לך בצורה חד משמעית, עמית לא חולל. ובכל זאת ביקשתי לפתוח ולראות אותו, הוא אמר לי, שמע, זה לא מחזה נעים. אמרתי לו, אדוני, כדי שאני אוכל להמשיך לחיות, אני ברוך, כדי שאני אוכל להמשיך לחיות, אני חייב לראות את הבן שלי, כי אם אני אחיה בספק שפה תמון מישהו אחר, אני לא אמשיך לחיות. אני לא אוכל להמשיך לחיות. הוא פתח לי את זה, ראיתי, יש לי סימני זיהוי על הבן שלי, כמו שכל אבא הכיר את הילד שלו הכי טוב בעולם. אני זיהיתי אותו, כיסינו אותו, שוב פעם קדיש, שוב פעם הכל ביחד.
והדבר הזה של הסגירה של האיש, של, של, של אותו מחבל, שאדם שהוא כמעט בן גילי, הבן אדם בן 49, לא בן 48, הוא בן 49, אני בן 51, שנתיים מפרש בינינו, האיש הזה הוא אבא לילדים, איך אבא לילדים מעז לרצוח ילד, איך, אתה, יש לך ילדים מעצמך, כן. יש לך הרי ילדים, והאמיני לי באמונה שלמה, אם היו מביאים לי את הילדים שלו, לא הייתי פוגע בהם ולו בשערה אחת משערות ראשם. אנחנו לא רוצחים. אין לנו נקמת דם. אנחנו לא מכירים את המושגים האלה. זה מושגים, תודה לאל, שלו, שהם לא הנחלה שלנו. אנחנו מחלכים לתרבות אחרת, לדברים אחרים. ובשם מי הוא עשה את זה? ובשם מה הוא עשה את זה? דת האסלאם היא לא דת, היא לא דת של רוצחים. דת האסלאם היא דת מכובדת, של סובלנות. אני למדתי אסלאם בבר אילן. כן. אני יודע מה זה. אני יודע מה זה. לצערי הרב, האנשים האלה לוקחים את זה למקומות אחרים. ברוך, לא מה היית רוצה להגיד לשופטים שאותו בן אבלה יובא בפניהם, לכל מי שהתעסק... סליחה, לא שמעתי את השאלה. מה היית רוצה להגיד לשופטים שאותו בן אבלה יובא בפניהם? כי אנחנו יודעים שמערכת השפיטה לפעמים לא באמת מקשה איתם. תראי, אני מאמין גדול מאוד במשפט הישראלי. אני מאמין שיש שופטים בירושלים. אני רוצה שכשהמשפט יתחיל, אני כמובן הולך, אני כמובן ילך לשם, לתוך המשפט. אני רוצה שהשופט יסתכל עליי, על ברוך, שהאיש הזה שיושב מולו, והאיש השני שיושב מולו, אחד הרס את החיים של השני. האיש הזה הרס לי את החיים, השאיר אותי לבד בעולם, בעולם הזה, ללא ילד, ללא המשכיות, ללא כלום. שיסתכל לי שופט בעיניים ויגיד לי, אני משחרר אותו. כן. שיסתכל לי בעיניים. שיסתכל לי ויגיד לי, אדוני, הכאב שלך לא מעניין אותי. החיים שלך לא מעניינים. אני רוצה שתגיד לי את זה. אני רוצה שתגיד לי, כאזרח מדינת ישראל, שומר חוק, ואני אמשיך לשמור חוק כל ימות חיי, שהוא יגיד לי, אדוני, הכאב שלך, והאיש הזה הוא לא רוצח. כן. שיגיד לי שהוא לא רוצח. ברוך. שיגיד לי... כן, אני רוצה לסיום לשאול אותך, אתה... באמת פתחתי בזה ואמרתי שנכנסת לכולנו ללב, ואני רוצה לשאול אותך, מה בעמית כל כך נכנס לאנשים ללב? מה האור המיוחד של עמית? השמחת חיים שלו, מיום שהוא נולד, בכל המסגרות שבהם הוא היה, מגן הילדים, בית ספר יסודי, בית ספר תיכון, צבא, כל הדברים שהפיינו את עמית זה שמחה, שמחה, שמחה. ילד שהוא היה מאושר ברוך השם, ילד שהיה מוביל חברתי בכל התחומים, גם בענפי הספורט שהוא היה בהם, ילד מדהים, ילד שידע לתת כבוד, ילד שהיה לו נוכחות חיובית, הוא היה דמות חינוכית ודמות של דברים טובים. אני זכיתי כאבא שלו 21 שנים להיות עם ילד כזה מדהים, ואני מודה לקדוש ברוך הוא על כך. אין לי שום טענה לקדוש ברוך הוא, שיהיה ברור. אתה זכית והוא זכה באבא מדהים. ברוך, תודה רבה שהיית איתנו. אני מודה לך מאוד, תודה רבה לכם. לסיום, בתוכנית הסאטירה לטמה בערוץ, הציגו לנו את המערכון הסנדץ, המציג לכאורה את ההתרחשויות מאחורי הקלעים במערכת המשפטים. צפו בקטע משעשע. יהי אור. יהי אור! בוא, מלצרינו, יש לנו דיון חשוב. יהי אור! שלום, משפחה. טוני מלצרינו, אסתרינה חיותי, מנדלו בליטי. ספר לנו מה הבעיה. מקרה חמור של ניגוד אינטרסים. מה קרה? סגן השר בשנת 2017 ביקש לסגור מרפסת. אבל... נודע לי שהשכן של אחיינו היה באותה כיתה בתיכון עם השליח של מחלקת האישורים. איזו שחיתות. נורא ביום. איך בימינו אנשים מרשים לעצמם ניגוד עניינים שכזה? גילוי נאות, הוא תופס לי את החנייה, אני שונא אותו ואני רוצה שהוא ימות. האם עליי לפסול את עצמי מלדון בעניין? לא, אם זה לא ישפיע על שיקול הדעת, לא. כדי להיות בטוח, תתייעץ עם פרקליט המדינה. מה שתבקש, פאפה. הלו, כן, זה פרקליט המדינה, כן, מי זה? זה היועץ המשפטי, אני רוצה לדון איתך באיזשהו עניין. כן, מה זה? כן, כן, אבל, רגע, אני רוצה שתשמע את דעתי. כן, תודה רבה לך, תודה רבה.
מה הוא אמר? שאין בעיה, והוא רוצה לדבר איתי על זה בשתי עיניים. מצוין. יופי. יופי. דבר ראשון, נפנה למשטרה. אני אדבר עם המפקד. אני מקווה שהוא לא ידיד אישי, כי אז זו בעיה. מה פתאום? מדובר בבעלי? אז הכל בסדר. וגם אני אדבר עם פרקליטת המחוז, אני אפגוש אותה בשבת בצהריים אצל ההורים. ואם היא לא תבוא? אני אבקש מהנהג שלי להוציא צו ביניים. צריך שזה יהיה שופט. אוקיי. יעקב, היי, מעכשיו אתה שופט, בסדר? אני אסביר לך אחר כך. ביי, ביי. סודר. משפחה, עשו מה שצריך למען הצדק. רק תזכרו לפעול לפי הכללי. בוודאי, בוודאי שלה. אחרת יהיה פה. טוב, אבואו. יהי אור. עורך הדין מיכאל דבורין, יועץ אסטרטגי למשפט של מפלגת הליכוד, שלום. ערב טוב, שר. אז חוק ההסדרה אתמול נדחה על ידי בג"ץ. קודם כל, אתה יודע מה, לפעמים אנחנו בתקשורת מדברים על כל מיני חוקים ומשפטים שנדמה לנו שכולם יודעים. בוא נגיד במשפט מה זה חוק ההסדרה. חוק ההסדרה היה אמור להסדיר באמת מאות, אולי אלפי יחידות דיור שנבנו, נגיד ככה, לא בקווים, של ש, שבהם אפשר היה לבנות אותה, זו כבר תוצאה שהייתה בשטח. כלומר, בתוך היישובים בדרך כלל, ופשוט... אבל מחוץ לקו הכחול וכו', והצריכו התייחסות מיוחדת. עכשיו, אתה לא תלך ותפנה מאות משפחות וגם יותר מהבית, אז חיפשו איזו דרך להסדיר את כל העסק הזה במכה אחת, במקום ללכת פרטני-פרטני. סך הכל, הבתים לא נבנו על בתים של פלסטינים, לפעמים על זנבות של קרקעות זה כן, אבל באמת גם חלק מהקרקעות נטושות, שכבר הפלסטינים שכחו מהם. וזה היה ניסיון, למשל, ניקח לדוגמה את נתיב האבות, שבו פונו הרבה מאוד בתים, כשבסך הכל נגיד רצועת קרקע בתוך הבית הייתה שייכת, והיה פה איזה עניין בלתי מידתי. בדיוק, וכשרוב הדברים יכולים היו להיות מפוצים, או הייתי אומר, משולמים בכסף פשוט, לא, בלי לעקור את הבתים ולגרום את העוול הגדול למשפחות. אוקיי, אז החוק וזה הזה... וזה היה הניסיון של חוק ההסדרה. עכשיו, חוק הזה הוא בעצם חוק רטרואקטיבי. הוא בא לנסות לשנות, לכאורה איזושהי לא עבירה בדיוק. שבוצעה, בוא נשנה אותה. היה לו בכלל איזשהו סיכוי בבגץ, או שהיה ברור לכולם... שהחוק הזה לא יעבור בג"ץ. מרגע שמנדלבליט החליט שהוא לא מגן על החוק, אז איך אומרים, לא הייתי צריך להיות בלש גדול כדי לדעת שהסיכויים נוטים לרעתו. מצד שני, אם אנחנו רגע יוצאים ככה מפריזמה הצרה שלנו, מסתכלים מלמעלה, למה שבית המשפט העליון בכלל התערב בחוק שעבר בצורה מסודרת בכנסת, מנסה להסדיר עוול גדול שנגרם למתיישבים, אזרחי המדינה, ויש בו הרבה מאוד איזונים. כלומר, זה לא מובן מאליו בכלל שבית המשפט היה צריך להתערב בזה. נכון, ובוא ניתן דוגמאות. יש חוקים אחרים גם שחוקקו על ידי המדינה כדי לנסות להסדיר לא מקרה של בן אדם פרטי, אלא בעיה שהיא... א', יש הרבה חוקים, אבל בוא נלך לדוגמה הכי דרמטית שאנחנו מכירים, חוק ההתנתקות, כן? וכל מה שהיה סביבו, שבו 6,000 משפחות ממש נאלצו להרוז מבתים קיימים, משטחים מדירות שהם שילמו עליהם את מיטב כספם וכו' וכו', והיו גם אז עתירות והם לא עזרו, ועם כל הכבוד לזכות הקניין וכל הדברים האלה, הכל נסוג, כי זאת הייתה המדיניות של הממשלה ושל הכנסת, אז אנחנו רואים שדווקא פה... ואז בג"ץ אומר, אני לא מתערב כי זאת החלטה, נכון, וזו החלטה מדינית. ואני לא אתערב. ופה גם הייתה החלטה מדינית, החלטה עם הרבה שכל והרבה לוגיקה, כן, חשובה לנסות ולהסדיר בפעם אחת, במקום שכל משפחה יהיה לה איזה דין אחר וגורל אחר, ואם היא שכרת העורך דין הנכון, או הלכה לפקיד הנכון, אז היא מנעה את האסון, ואחרת לא. אז במקום זה ניסוחת בצורה מסודרת, זה לא עובד עם בג"ץ של ימינו. זה לא עובד. זה לא עובד, ובג"ץ שחרר את הפיל. מה עכשיו האפשרויות? אני ראיתי שחברת הכנסת מיכל שיר הגישה פשוט שוב את אותו חוק, אבל יש... אז זאת האפשרות הראשונה, האפשרות היותר... זה לא יעזור, כמו שאנחנו רואים. כנראה שלא יעזור, אני אצפה לזה גורל דומה לחוק המסתננים. זאת אומרת שבג"ץ עלה ופסל פעם ראשונה, ואמר, אם תעשו את זה, אז אולי לא נפסול, ואז עשו בדיוק את מה שבג"ץ אמר, ועוד פעם הוא פסל, ועוד פעם הוא פסל, כי צריך להבין שזה מערכת אקטיביסטית פרוגרסיבית. היא לא יכולה לעמוד במקום. היא כל הזמן הולכת לכיוון יותר קיצוני, בג"ץ כל הזמן רוצה לעצמו יותר כוח,
ולהיות יותר ויותר אקטיבי, והכנסת במובן הזה מתמסרת, כן, היא לא... ככה, זה מה שאתה רואה, שזה לא... זה מה שכל אחד רואה. תראי מה עשו עם אדלשטיין וכל הדברים האלה, ממש לאחרונה, עם החקיקה של הכשרות, עם הפסיקה של הכשרות בבתי החולים. כי לכאורה מה שהיה צריך לקרות זה נוכח הביקורת הציבורית המאוד כבדה כלפי בגץ, והאמון של הציבור שהולך ויורד בבגץ, הם היו צריכים טיפה להגיד, אוקיי, אולי נתיישר. אתה אומר, מה שקורה לגמרי, הם דווקא מצופפים שורות? תראי, א', מצופפים שורות, ב', בגץ בוחר את המאבקים שלו, למשל, בעתירה הזאת על ההסכם הקואליציוני, בגץ גם יכול היה להחליט שהוא פוסל, או לא נותן עיר מקלט לנתניהו וכל הדברים האלה, ובכל זאת החליט לא להתערב. למה? כי הונח שם איום מאוד גדול. נלך לבחירות, אחרי הבחירות אולי דברים השתנו וכו' וכו'. אז בגץ עשה את השיקולים שלו וראינו את התוצאה. כאן לכאורה לא היה כבר משקל נגד, נתניהו נמצא עמוק בממשלת אחדות, לא בקלות הוא יפרק את זה, בטח לא על הסוגיה הזאת, או אולי לא סביר שעל הסוגיה הזאת, ולכן בגץ ממש עשה את החישוב, וה-8-1 הזה היה צפוי ממש כמו שהשמש תזרח בבוקר, בדיוק מי יתמוך, מי יתנגד. רק נגיד, בדיוק, שמונה בעד פסילת החוק, ואחד נגד, ולא נותר אלא להיזכר במה שאמר ריצ'רד פוזנר, שהוא שופט אחד הגדולים בתולדות ארצות הברית, על אהרון ברק, שהוא שודד ים משפטי. וככה גם קצת כל אחד יכול היה להרגיש אתמול, כי אמרו שזה לא חוקתי, על חשבון החוקה שהמציאו, מתי שהמציאו מכל מיני אסופה של חוקי יסוד, הכנסת מעולם לא התכנסה ולא, אין חוקה בישראל, כן? רק בראש של שופטי בגץ והפקידות הזו, אבל זה מספיק כדי לפסול פה חוקים, וממש לערער את היציבות אפילו הדמוקרטית. וזה דבר שצריך יהיה לטפל, ואני לא בטוח שרק מינוי השופט הנכון הוא מה שיספיק פה. איך מתחילים... פה הפעם זה כן, אנחנו ראינו שבעצם שופט שהוא נתפס כיותר ימני, דתי, פסק... החל, כן. זה נכון, אבל... באופן לעומתי, אגב, זה ממש מזכיר את הפסיקה בנושא של חוק ההתנתקות, שגם אז אדמונד לוי היה היחיד אל מול קבוצת שופטים שהחליטה לא להתערב. והדבר המרכזי שאנחנו לומדים מזה, א', זה שצריך להוריד את המסכות מהאובייקטיביות המזויפת הזאת של השופטים. גם שופט הוא תבנית נוף מולדתו. נכון, גם שופט יש לו דעות, והוא בא עם הדעות, ובמובן הזה צריך ללכת למודל האמריקאי, שהשופט צריך לעבור, לא חקירה, אבל מעין שימוע כזה שפומבי, שתי וערב, שכל אחד ידע מאיפה הוא בא, מה העמדות שלו, אפילו על סוגיות שונות, וככה להיכנס לבית המשפט העליון. עכשיו, זה לא גזרת גורל, כן, שבישראל יש 12 שופטים אקטיביסטים ושניים ורבע נניח שמרנים. תסתכלי בארצות הברית, יש היום רוב לשמרנים, רוב להשקפות שפה בחיים לא יקבלו דריסת רגל, שפעם אחר פעם, כשמשהו דתי או לאומי מגיע לבגץ, אפילו אם היא לא צודקות, הוא נדחה ונזרק, ובדרך כלל גם עם הוצאות, ולעומת זאת, האג'נדה הליברלית, השמאלנית אפילו, אפשר לקרוא לזה, הפרוגרסיבית, בדרך כלל תתקבל, בטח שלא יחפו בהוצאות. זה לא גזירת גורל, אבל יש לנו המון המון עבודה, וקשה מאוד לדעת אפילו איפה להתחיל, כי נניח שאתה נמצא בממשלת אחדות, אז מראש כבר כמעט ויתרת על האפשרות. אוקיי, לסיום, מה עכשיו האפשרויות? דיברנו על להגיש את החוק, דבר שכן, להגיש שוב את אותו חוק, מה עוד? ריבונות. נראה לכאורה שאם אנחנו נתקדם במסלול של הריבונות, ואם אותם יישובים כבר, עם השטח שלהם כבר יהיו חלק ממדינת ישראל, אז פלוס איזשהו חוק הסדרה משודרג, אבל על רקע הריבונות, בוודאי אמור לחזק מאוד את המעמד של השטחים האלה, ולגרום לכך שאולי בפעם הבאה בגץ יהסס יותר. כן, לא ניכנס לעוד עניינים ממש משפטיים דקים, תקנת השוק, כל מיני פרטים משפטיים שכן יכולים לסייע. לא, יש עוד הרבה, גם שר המשפטים אפילו ניסנקורן רמז, אנחנו נבוא לפתרונות נקודתיים וכולי. אם המדינה רוצה, יש לה עוד המון המון אפשרויות. הרי ראינו גם שכשלא רוצים להרוס בנייה בלתי חוקית, וכן, להבדיל אלפי הבדלות וכו', אז מוצאים 1,001 דרכים לעשות את זה. פשוט אומרים, זה כבר קורה תוך שבועיים. כן. אז צריך לראות מה נעשה פה, אבל בהחלט, עוד התערבות הזאת של בגץ היא עוד פגיעה בדמוקרטיה הישראלית, ממש ככה. עורך הדין מיכאל דבורין, תודה רבה שהיית איתנו. התוכנית שלנו הגיעה לסיומה. תודה רבה שצפיתם בנו. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. שבוע טוב ומבורך.